אני רוצה לומר לכם, רבותיי, בעזרת השם, אם אנחנו נהיה מספיק חזקים, אנחנו נוכיח לכולם איזה כוח של אחדות. אני רוצה לגלות לכם סוד אחד, ובזה אני סיימתי. הרבה פעמים אנחנו לא מבינים כמה אנחנו יכולים לראות לעצמנו ברגליים. רבותיי, אתם יודעים מה שקרה בטבריה? אתם ראיתם את רון קובי הזה, את האיש הזוי הזה, שהולך כל היום עם הסלפי ועושה ככה? אתה צריך לשים אותו על ה... אני אומר לך, מחלקה סגורה זה. זה מחלקה סגורה. אבל אדם הזה לא אמיתי. רבותיי, אתם יודעים מי המליך אותו? אני אגיד לכם סוד, החרדים. הם המליכו אותו. איך? הם רבו ביניהם, וכל אחד הצביע לחור אחר, ואף אחד לא לקח פיקוד. רבותיי, הכל התפזר, וזה מה שקרה שם. והיום הם מקים על חטא. תדעו לכם, אחים יקרים, אם אנחנו לא נעשה את זה, זה הולך חס ושלום לחזור על מדינה שלמה, לא על עיר, על מדינה שלמה. הם חוגגים על הריבים שלנו, תדעו לכם. הם חוגגים, הם מתגלחים על הזקן שלנו. הם חוגגים על הריבים שלנו. אנחנו אסור לנו לשבת בחיבוק ידיים. כל אחד צריך לדעת. החלש יאמר גיבור אני, אני עומד פה בהצלה של עם שלם. לכן, אחים יקרים, תדעו לכם, אם אני לקחתי חלק נתח מהשיעור לדבר על זה, תבינו עד כמה זה חשוב. אני רוצה שכל אחד יבין, אחים יקרים, אני רוצה שכל אחד יבין שאני מתחנן אליכם מהנשמה, מה שאני זועק לכם זה הקול של הרב עובדיה עומד בצועק, הוא יכל, אני שואל לכם שאלה, יש לכם ספק, הוא יכל היום, אם הוא היה חי, יכל לשבת פה עכשיו, מה הוא היה אומר לכם? מה הוא היה? כל אחד, מה הרב עובדיה פסק להלכה? אתה הולך בפסקים של הרב, ונו, פתאום פה אתה מתחיל לקבל לי רגליים קרות, הלו, אין שאלות. כל השיר אומר לכם, יוסף תעשו, משה רבנו זה המנהיג הדור, מה אמר זה נגמר, אין שאלות בכלל. כולנו יחד, כולנו יחד רבותיי, כולנו יחד לוקחים, מרימים את הכפפה הזאת, מרימים את הפתק הזה שקוראים לו ש"ס, ומחברים את כל עם ישראל לשם. בעזרת השם יתברך אנחנו נראה ניסים ונפלאות.